תן לאבא חיבוק. תן לאבא חיבוק. נו. תן לאבא חיבוק. דניאל, תן לאבא חיבוק. מי זה? מי זה? דניאל. ומי עוד? ומי לידך? מי זה? מי זה? מי זה במצלמה? מי זה? תן לאבא חיבוק, תן לאבא חיבוק, אבא רוצה חיבוק. תן לאבא עכשיו נשיקה עם הידיים. אתה יכול לתת לאבא נשיקה עם הידיים? כן, זה דניאל היפה. תן לאבא נשיקה עם הידיים. תן לאבא נשיקה עם הידיים. לא, לא מצלמה, נשיקה עם הידיים. עם כל הנזלת גם. אתה רוצה גם לתת לאמא נשיקה עם הידיים? תן לאמא נשיקה עם הידיים. טוב, יאללה, לא חשוב. בוא, בוא.